חניה לרכב, חניה קשתית, בלי עמודים מקדימה. כל החניה עומדת על קונסטרוקציה מאחורה, יש שתי זרועות שמחזיקים אותה מלמעלה. חניה קשתית שהרכב יכול להיכנס בלי עמודים בחזית. זה החניה. צלסן הצללות, צלסן מושג באיכות חיים, צלסן שומרת על הרכב שלך בצורת יונים, מאובך, משמש, מגשם, צורת הטלפים, יובש של הפלסטיקה. כל זה החניה הזאתי שומרת. צלסן, צל נעים.